013 Net Vision. אנחנו בפנים, נועם, אנחנו בפנים. PwEman, הטרן האדום, ומולו נועם. נמצא. מי? מי זה? מי? אמרת מולו נועם, חשבתי שאני משחק, לא שמתי לב. לא עשיתי ספליט, מה זה? הפרובים שלנו לא סיפורים. יש ספליט אוטומטי, לא צריך לעשות כלום. אוי, בליזר. סליחה שקטעתי אותך, תמשיך. לא, אני את האמת רציתי שתציג את השחקן השני, בגלל זה אמרתי כזה. אני הבנתי עכשיו. אני לא חושב שזה יעבוד פה יותר. לא יעבוד. אני אפילו לא זוכר איזה שחקן כבר הצגת. הבנתי. אז בגלל שאני, המצלמה שלי על סינוק, אז אני אציג את סינוק מקלן ESR, שמוביל כרגע 1-0. אנטיגה שיפיארד, בחירה טובה מאוד לטרן. קשה לקחת במפה הזאת בסיס רביעי. בעצם מה האפשרויות של שחקן הזה? בעצם או לקחת את הבסיס, אחד מהבסיסים האמצעיים כאן, שמן הסתם גרסת ה-TSL זה מפה. כן. עכשיו אני כותב אותך. כן. סינו קווי, משהו עשה לא נכון. או באמצע, או במקום מאוד מאוד רחוק, שיהיה לו מאוד קשה להגן מידרופים במפה הזאת, מפה טובה יותר לטרן שקל יותר, אתה יודע, לעשות ליפט-אוף לאיזה קומנד סנטר, להביא אותו לשם, ובמקרה הצורך, פשוט להרים ולברוח. אז זה לא ספק מפה טובה לטרן. כן, מפה מצוינת לטרנים. יש קטע כזה שאתה תתפתה לעשות כל מיני פושים מגניבים כאלה של שני בסיסים, כי אתה כל כך רגיל לזה, שחקני טרן היו רגילים לזה כל כך הרבה זמן. בעצם מאז הזמן הזה שג'ינרו הגיע לטופ 4 ב-GSL והראה לנו איך יש בילדים של שני בסיסים לטרן גם כן שמנצחים משחקים, כי לפני זה פשוט ניצחו הכל עם בסיס אחד, אבל מהרגע שג'ינרו הראה לנו את זה, אז מאז שחקני טרן עד לזה תקופה האחרונה באמת שיחקו עם שני בסיסים ופושים תניים, אבל במפה הזאת אין סיבה לעשות זאת, מפה כל כך טובה לקחת בסיס שלישי גם כן, זונינג מושלם ב... זה סוג של אזור נמוך משותף לכל הבסיסים שלך, כמה בונקרים, כמה ספלייטיבוס, כמה טנקים מאחורים, ואתה יחסית מוגן פה ושם, ואחרי זה, אם אתה מצליח וקצת מתקדם ותופס את ההיי-גראונד במרכז המפה, בסיס רביעי גם כן, ושמע טרן על בסיס רביעי, אני לא יודע אם ראיתם את הסרטון של EG עם, עם הקטע הזה של סר סקוט, שהוא זורק את השטרות, זה בערך שטרן מרגיש על ארבעה בסיסים, תגיד לי מה אתה רוצה שאני אבנה, אני אבנה, הוא יושב כך רגל רגל לאחור ופשוט מריץ את השטרות לאוויר, אז... אם וכאשר, אם אני אגיע למצב הזה, אני חושב שיהיה קשה מאוד לסינוק לקחת את המשחק, אבל זה אם וכאשר מאוד מאוד רחוק. אנחנו רואים עכשיו שסינוק, סליחה, אימן פותח מאוד מאוד מעניין, יש לנו כאן פסט אקספנשן עם בסיס אחד, אבל מיד לאחר מכן שני ריפיינריז, הוא רוצה כמה שיותר מהר לעלות לטכנולוגיה הטובה. כמה שיותר מהר, בינתיים הבונקר הזה, כאן בתחתית הרמפה, מאוד מאוד מעניין, ימנע בעצם סקאוטינג מסינוק, כמה שיותר, אפילו טיפה אפי לחץ מוקדם, זיהה פה את הקריפ, ראה שיש אקספנד, יחזור לכאן עכשיו. אני רק ארצה לחזור טיפה אחורה למה שאמרת. מי שלא יודע על מה נועם דיבר, על איזה סרטון, זה סרטון שנקרא Genius is Falling, שאמור להיות סוג של בדיחה על Liquid Rising, שזה גם היה סרטון ההכרזה של EG סטפאנו. איג'י סטפאנו ארסי, אני מצטער, חייב לתקן אותך, זה בחוזה שלי. וואלה, אתה צודק, סר סקוץ קיבל הרבה מאוד כסף מרייטקון, גרמו להם להוסיף את הארסי הזה בעצם לשם. אני מחכה שאיזושהי קבוצה תקבל ספונסר מקוקה קולה, וזה יהיה הקאונטר המושלם אפילו, בלי להתכוון לזה. פשוט צריך לעבוד על קוקה קולה ולהגיד להם שארסי עושים ספונסר לסטארט-אפ, תראו. או, זה סטארט-אפ, נועם, זה סטארט-אפ. נציע את זה למישהו בישראל. עמיאל. חברה למשקאות. עמיאל. IJ, קוקה קולה עכשיו, בוא נעשה משהו עם זה. סטארפורט לימן, 111, יוציא דאבל הליונים פה, נראה גם את הטקלאב על הברקס, יהיה פה קלוק בנצ'יז, ובינתיים, אימן, ממשיך עם הקונטיין הזה, סינוק לא מתרחב כרגע לבסיס שלישי, הוא לא יכול. כן.
כן. דרך אגב, זה דבר, הבילד הזה, בונקר בקצה של הקריפ זה נקרא, זה בילד שהוא נהיה פופולרי ממש כמה ימים אחרי פאץ' 1.48, זה היה לא משנה, הפאץ' של הטווח למלכות, שפשוט מאוד הבילד של ההליונס, שהיום התפקיד שלהם למנוע את הקריפ, הפסיק לעבוד טוטלית באותו רגע. ואני לא זוכר את השם של השחקן הזה, אני די בטוח שזה היה שחקן אמריקאי שהתחיל לעשות את זה ראשון, והוא פשוט מאוד שם בונקרים, עם מרין אחד מסכן בקצה של הקריפ, ומלכות, לא משנה כמה טווח יש להם, לא יכול להיות עם בונקרים, זה פשוט לא משנה אם יש ריפר או אין ריפר, זה לא הגיוני. אבל לצוף שטויות, מלכות, סינוק אומר, יש לי רואות שצחבי בי, בוא אני מחסף לך את הבונקר הזה בפנים, וזה משהו הולך לעשות. זה עדיין לא ארט אוף דה סוורם, האליונים עדיין לא יכולים להפוך לבאטי אליונס שבצורה מפתיעה עובדים יעיל מאוד מאוד נגד רוצ'ז, שזה די מגוחך לטעמי, אבל אנחנו נראה כרגע מה אם אני אעשה. הבנצ'י הראשונה בדרך, גם קלוק בשבילה ובנצ'י תעשה הרבה הרבה מאוד נזק. יש כאן לינקים, אבל הלינקים האלה לא יהיו אפקטיביים מול ההליונים אם אני מבצע פה חסימה. אבל בדיוק כשאני אומר את זה שהם לא יהיו רלוונטיים, מה שכן רלוונטי זה הביילינגס הללו, ועכשיו הרוצ'ז מתקדמים פה קדימה, יש מורד אחד בבונקר, ועכשיו פול של כל ה-SCBs ינסו לתקן את הבונקר הזה, האם הם יצליחו? לא, הבונקר הזה נופל, הלינקים עכשיו הולכים להיכנס לפה, כל ה-SCBs נאלצים לברוח, הביילינגס האלה הולכים לתפוץ את זה על כל ה-SCBs! כמה נזק, אוי אוי אוי. אוי, יש לנו כאן רוצ'ז, ואין לנו הרבה דברים שמחסלים רוצ'ז בחוץ. יש לנו בנצ'י אחד באוויר, יש לנו כמה הליונס על הקרקע, יש לנו מורודר שמן וטיפש שיושב לו מאחור ולא מצטרף לחגיגה, והרוצ'ז נכנסים פנימה ועכשיו יתחילו לחסל את ההליונס האלה. סינוק פשוט ינצל את כל, לעשות את כל הנזק שהוא יכול בזמן שמאחורי זה, הוא פשוט מה שסינוק אומר לעצמו עכשיו זה אני לא זה לא גנגנם סטייל, זה דרון סטייל. הוא יעשה עכשיו כמה שיותר דרון אפ, מוסיף כרגע גם את הספור קולרים, יש לו מלכות, הוא יהיה מוגן מהבנשיס האלה. סינוק נראה עכשיו מאוד מאוד חזק. כן, חשוב לציין שעדיין אין לו בסיס שלישי, אתה אף פעם לא רוצה להיות נגד טרן בשתי בסיסים או שתי בסיסים. נכון שהכלכלה של אימן טיפה מאחור, הוא איבד פה מספר יפה של SCVs, אבל עדיין מספר בסיסים שווה נגד טרן עם דאבל מיול, זה אף פעם לא טוב. כרגע הבנצ'יז גם כן נמנו ממנו להתרחב בסיס שלישי, הוא יודע את זה, הוא אפילו לא מנסה, הוא מתמקד כרגע בהגנות טיפ-טיפה. חשוב גם כן להעביר לכל שחקני הזרג והטרן שם בחוץ, שנייה, סליחה, אין לנו כאן ספור קולר מספיק קרוב עכשיו, הספור קולר עכשיו רוצה להיכנס לפעולה והמלכה הזאת היא לא טיפול, אבל שליטה יפה של סינוק, כמה שאפשר עם הסאטר סטפינג, יהיה עכשיו פה למיין עם ההליונס אימן וינסה לתפוס את הסוויט ספוט הזאת איפה שאין ויז'ן ולראות מה הוא יכול לחסל. צריך לציין בקצרה שהמהלך של סינוק הוא היה מאוד מאוד עולין, זה חשוב להבין, הוא היה חייב נזק איתו מהרוג' ביין בסט הזה, והוא באמת עשה את המחפיק נזק בשביל לעלות ליתרון. אבל עכשיו כאן מאחור, שמע, הבנצ'יז האלה הם עדיין בחיים, ואם הם עושה עבודת הבא מאוד לשמור עליהם בחיים, לא עשה יותר מדי נזק בינתיים, אבל הם מטרידות, וסינוק פשוט מאוד צריך להתמודד איתם עכשיו לאט לאט ובזהירות. עוד מלכות, אוברסרים וכדומה. כן, אנחנו רואים עכשיו בעצם את אימן מחסל פה גם את הקריפ, מה שימנע ויז'ן, וכמובן גם יעט את כל היחידות לטיפה יותר זמן. אימן מנסה על ידי אינץ' ביי אינץ' לחזור למשחק הזה. עכשיו הוא שוב יהיה מוגן מההתקפה הזאת של הרבה מאוד לינקים פה, הם לא ייכנסו, יש פה המון יש פה גם מורדר אחד, הרוצ'ז האלה פשוט נמחקו על ידי הבנצ'יז האלה ש... וואו! יש פה בנצ'י 26 קילס, קומנדר. זאת בנצ'י ותיקה בכוח, היא כבר קיבלה את העלם למעשה, היא קומנדר. זה האלוף משנה בצבא ההגנה לישראל, אז זה הרבה. רציתי להגיד שסינוק, אם אתם שמתם לב בזמן הזה לספלייז, בזמן שקשקשנו וכדומה, לא במצב טוב בכלל. סינוק בספלייז שווה, מספר עובדים שווה לטרן, מספר בסיסים שווה לטרן, ועל פי כל פרמטר בסטארקאפט הוא עכשיו לא במצב טוב בכלל. השאלה אבל, כן, כמובן, סינוק, השאלה אבל, מה אם אני אעשה מול 8 מיוטליסקים שבדרך אליו, הוא כרגע יוצא מהבסיס, אבל אין לו יותר מדי מרינס, אין לו יותר מדי מרינס, במידה והמרינס האלו יחוסלו, לא יהיה לו אנטי-אר, ובלי אנטי-אר נגד מיוטות, קצת קשה, אבל עכשיו, הרבה מאוד,
אליונים, עושים את דרכם לבסיס השלישי, עם מאופו טיפה קריב, עכשיו האליונים האלה, רואים כאן את המיוטות, מה אם הנושא אימן חוזר למרינס, סטים! וסינוק חד, סינוק היה קרוב לאבד את כל המיוטות שלו שם, אם הוא לא היה ערני, אבל לא ערני. יפה, יפה מאוד, ועכשיו אימן כאן הבסיס השלישי, יש לו הרבה מאוד כוח אש כאן בשביל לחסל אותו, יש לו את הבנצ'יז האלה והם יכולים להיכנס לקלוק מאוד מאוד מהר, עכשיו המרינז, אבל צריכים להיזהר מהבנצ'יז על המרינז, זה הכוח חשוב במשחק הזה, מגיעים לו פה עכשיו שני מדיבקס, המרינז יחסית נשארים עם החיים, ועכשיו הליונס, סליחה, בנינגס נכנסים לו ומחסלים את כל ההליונס, אבל עדיין נשארנו עם המרינז בחיים, וזה כל מה שמשנה, עשינו עכשיו 26 זרגנינס בדרך, שולח לפה שני דרונס שיראו את מותם, אבל ההדשרי נופלת, אימן עושה את מה שהוא בא לכאן לעשות ומאחורי זה, הוא עכשיו בונה רק מרין ורק ריאקטור של הברקסים שלו, והוא פשוט מצוין ברגע מאוד חזק במשחק הזה. מאוד מאוד חזק, הקלוק בנצ'יז האלה פשוט כל כך כל כך קטניות, אם לא יהיה פה איזשהו סוג של דיטקשן בטווח הקרוב, גם הגראונד ארמי, כל הלינגים, כל הלארווה הזאת התבזבזה על יחידות והם לא השתלמו יותר מדי, האליונים האלה יכולים עכשיו מגיע אוברסיר, והנזק שהם עושים הצטמצם. עוד רלי רע של שני מדיבקס גם יפלו פה, אבל אימן עשה את הנזק שלו, מציב את עצמו עכשיו 94 סופליי מול 79, מצב חזק, יש לו כבר מיסיל טורטים בבסיסים, הוא מוגן, יש לו ברקסים, מרינס פשוט נשטפים, 9 מרינס בו זמנית מכל הברקסים, והמיוטות האלה, המיוטות האלה אומרות בשביל זה הגענו לפה, לא בשביל זה הגענו לפה. כן, הם ינסו לתפוס מה שהם יכולים פה ושם, כרגע אין פה הגנה עדיין של מסורים. יש הגנה, מסתיים בדיוק ברגע הנכון, המסטורת הזה, וסינוק עכשיו ינסה לתפוס את הבניינים הרחוקים האלה שהוא יכול בו ושם. כמה מרים, תחשב, נכנסים פה כדי ומחסלים יוטה כל כך מהר. באמת, לא נעים בכלל. הטרנזישן ממיוטאז לאינפסטורים כבר התבצע לו, אבל עדיין הוא לא עושה עם המיוטאז האלה שום דבר נכון לרגע זה. יתפוס פה איזשהו SCV אחד, גם זה לא. בקושי אחד, והמרינס הופכים אותם לאחור, ושים לב מה קורה מקדימה, הצבא הגדול של אימן רץ קדימה, בזמן שהצבא הזה של הביינינגס לסינוק בכלל לא נמצא באזור, והולך לנו עימות מאוד מאוד מוזר, הטנק קדימה, הטנק סופג את רוב הביינינג פייר, ספליטים קצת all over the place של אימן, אבל הנה עכשיו מגיעים כוחות גם מקדימה, גם מאחור, כל הצבא של אימן סיראונד, ופתאום סינוק משווה את הספליי, מוסיף מקרו-הדשרי במיין שלו, וזה יכול להיות סימן לאיזשהו מצב אגרסיבי שסינוק רוצה להיכנס אליו ברגע זה, אולי הוא חש עכשיו פה את ה... כן, 22 זרגלינגס, 13 ביינלינגס, אני חושב שסינוק רוצה לבצע פה איזשהו מהלך שינסה לסיים את המשחק, אבל יש לנו כבר טנק בסייג' מוד. זה הולך לעשות מן הסתם את החיים הרבה יותר קשים בשביל סינוק, אפילו פוקוס פייר טוב עם הטנק הזה, עושה עכשיו סקן, הוא רוצה לעשות ארגט פייר עם הטנק, אפילו מוציא מרינס, רוצה לתפוס אותם לפני, הוא אומר, אתם לא תעשו לי בס פה, טיפסה אובר אקסטנדינג פעם אחרונה ואיבד את הצבא שלו למרות שהוא ראה אותם במינימפ, הוא עבר עם הכוחות שלו שם, עושה סקן וסינוק חוזר הביתה. כן, סינוק לא רוצה להסתכן כרגע, עכשיו הוא הולך להיכנס לכאן, הביינינגס מתגלגלים והמרינז בורחים, יש לנו רק מדיבק אחת, אנחנו צריכים פה סטים למצב בריחה, אבל זה לא משנה, גם עם סטים, גם בלי סטים, זרגניז יותר מהירים, והזרגניז האלה הולכים לחסל את המרינז, עוד ועוד מרינז מגיעים אחר, טנק מחסים שוב מחוץ לבסיס, מחוץ להגנה של הספליי דיפוס, והטנק הזה עכשיו נופל, הביינינגס אבל כמעט כולם נפלו, נשאר מספרים קטנים מאוד של ביינינגס, אני לא יודע אם זה משנה. אימן לגמרי התקדם יותר מדי, ועכשיו אימן יאבד פה הרבה SCVs גם כן, הוא יצליח לנקות את ההתקפה הזאת, אבל סינוק עשה הרבה נזק עכשיו, וסינוק פשוט מאוד לא מקטין את האש, סינוק רק מגביר אותה עוד ועוד, הייב ועוד 24 זרגניקס בדרך, וחשוב גם כן להזכיר, בכל האימותים האלה, סינוק יושב על 2-2, רק עכשיו אימן יסיים את ה-2-2 שלו, היה לו יתרון גדול לסינוק בשדרוגים. כן, היה לו יתרון גדול, אבל עכשיו יש הרבה מאוד מרינס פה, אמנם יצאו הרבה מאוד זרגלינגס בינתיים, אין לנו יותר מדי ביילינגס לתמוך בזה, יש מספר נמוך יחסית, עושה פה סקן במרכז המפה, מזהה מה יש לסינוק, מה שהוא צריך עכשיו זה טנקים, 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 והמצב שלו יהיה יותר טוב, טנקים על ההיי גראונד בעיקר, עם תמיכה של מרינס כנגד המיוטות האלה, רוצה לתפוס את זה במקום אסטרטגי, המיוטות האלה לא יעשו יותר מדי נזק. עכשיו דווקא אימן פותח את זה על הלואו גראונד, רוצה אפילו שהטנקים האלה יספגו כמה שיותר נזק, מפצל את המרינס שלו עכשיו, זה מה שהוא צריך לעשות, והוא רוצה עוד טנקים. טנקים, טנקים.
כן, באמת הוסיף פקטורי נוסף, ועכשיו הוא מוסיף לו את הטקלאב, כמו שאמרת, בשביל עוד אותם דנגים, דנגי, דנגי, אבל סינוק לא רוצה לתקזיק, רוצינו עכשיו רץ קדימה, הזרניז ראשונים למערכה, הבניז מגלים מאחור, המסר של אימן לא נראה כל כך רע, אבל הנה עכשיו מגיעים הבניז, צריך את המספיקים האחרונים טובים, והוא מצליח באמת, והצבא של סינוק נעלם לחלוטין. אם היה לנו גרף של הספליי, כל המשחק הזה, שני השחקנים האלה, כמעט שווה בשווה בספלייז, כל המשחק הזה. סינוק עכשיו סיים את ההייב, עדיין לא עולה להייבטק, מוסיף עכשיו את הפסיב ניוזלנד בשביל אותם אינפסטורים, אבל עכשיו סוף זה מתחיל +3/+3 לזרגניס שלו. הבעיה היא שהוא עכשיו לא במצב טוב ככה מבחינת הצבא, כי אין לו ביינינגס, האימות הקרוב הזה הולכת מאוד מאוד קשה, הוא מבין את זה, נסוג מיד לאחור, הוא צריך להוציא ביינינגס, לא יהיה לו זמן לחכות לאינפסטורים אם אני אדחוף עכשיו, אבל אם אני נעצר על הרמפה למעלה, הוא מחכה. הוא מחכה, יש תגבורת של טנקים, עוד מרינס, עוד מדיבקס, יבואו לתגבר את הצבא הזה של אימן, וסינוק מתרחב פה, במקום שאימן רואה אותו בצורה מאוד מאוד ודאית, אפילו מנסה לתפוס פה איזשהו טנק את התגבורת, אבל הוא נמצא בדיוק בוואלי אוף דאט שם, מול כל החיילים, ניצל שם ברגע האחרון, מביא עכשיו את כל הכוחות שלו, הולך לעשות פה פלנק מכמה כיוונים, אני אוהב את זה והנה זה מגיע, הוא הולך לתפוס את אימן, האם הוא יהיה מוכן? הטנקים, כן מוכנים, הביימינגס, האם הם מתפוצצים, תופסים, כמה קונקשנים טובים שם, אבל האם הכוח הזה יספיק לסינוק? אני לא יודע, אני לא יודע, מצב הסופליי 91-109, אימן עכשיו במצב טוב, 26 לינגים אבל עושים כרגע מורפין, והצטרפו בקרוב לסינוק. כן, אימן עכשיו היה לו אימות מאוד מאוד קריטי, האימות הזה הוא תופס את ההייגראונד ואסור לו לוותר עליה, זה השלב שלו לבסיס רביעי, הוא מחסל פה את המיוטות, מבריח אותם, אימן, סינוק נשאר עם שני מיוטות בלבד, וסינוק לא יצליח לקראת בסיס רביעי בקרוב, הטרה נהיה עוד שנייה עליו ביתרון של בסיסים, המיוטות פה ינסו לתפוס את הריפיינרי, אבל זה ייקח להם הרבה יותר מדי זמן, ו... האם יש תוכניות לדרופ? יש לנו תוכניות לדרופ ישירות לתוך המיין, יש לנו כאן ספור פולר, אבל זה לא משנה, העיקר שהמרינס ינחתו בשלום, וזה נראה לא עומד אם ככה תופלת כמעט מלא במרינס, אבל עכשיו הטנק תופל פה, הטנק לא יצליח לעשות שום דבר, אבל כן, סינוק עכשיו מצליח לנקות את הכל, אבל הדרופ הזה היה דיסטרקשן מלבד, בשביל שאימן יוכל לרוץ קדימה עם הצבא של המרינס שלו, והוא מוצא פה עכשיו מיקום מצוין ליד הבסיס שלישי, הוא צריך להיכנס פה למקום טוב, מאחור המינרלים, הוא עושה את זה באמת, בנינג רצים, המרינס האלה עכשיו זה לא היה הדבר הכי קוסט אפקטי בעולם בשביל אימן, אבל זה לא נורא. כל עוד אימן גורם לסינוק לבנות עוד ועוד יחידות, הוא בסדר עכשיו, הוא מוביל עליו בכלכלה, פשוט צריך להיזהר, לא לאבד את המשחק. הטנקים שלו פה על ההיי גראונד, סברט. כל כך הרבה נזק נעשה פה. ג'י-ג'י מסינוק. מצוין, פשוט מצוין.